אז אמרתי, אז פניתי בעוני שעברתי בזה בחיים, בחיפוש השידוכים או בכללית, ראיתי שאני היה לי את הדרך שלי לעבוד השם. ברוך השם, תודה לשם, היום אני שמח, מה שאני לא אומר, זה דרך ארוכה שהיא קצרה, אבל שאני לא יודע מה זה חרדי ומה זה דתי, ויודע שזה לא קשור לעבודת השם. דתי-לאומי וכו' וכו', חב"ד וחסיד, או שאתה עובד השם או שלא, לא משנה מאיזה צבע אתה. וכן, יצא לי דיבור אולי מבולבל, אבל כי זה נושא באמת שקשה לדעת מאיפה לתקוף אותו. אבל כל הזמן יש תירוצים, הנה המואזין, שזה לדוגמה רפיסות של מנהיגי ישראל, זה קשור איכשהו או לא קשור. כי ברגע שיש מגזריות, אין את האחדות, התאורה, ההיגיון של עם ישראל, ואז נותנים לכל מיני כלבים, לכפות על אחרים את התפילות שלהם, כאילו, זה תפילות הרשעים, שהם מזיקים לאחרים בתפילות שלהם. ורוצים להראות שאנחנו בעלי בית בתפילות שלנו, כמו היהודים שמתפללים בשקט מהלב, מעומקא דליבא. אז בכל אופן, כל הזמן יש תירוצים, שהייתי אצל החרדים, לא, אם אתה, או שאתה בן תורה או שלא, אם אתה שחור לבן אתה בן תורה, אם לא, לא. כל מיני דברים כאלה שהם לא נכונים. עזוב עכשיו, כאילו, אנשים אולי יחמו עליי, יחשבו שזה הבעיה שלי. לא, באמת, אני לא מדבר במקום שזה הבעיה שלי האישי. יש לי את הבעיות שלי האישיות. אבל ראיתי כמה זה פוגע באחרים, כמה אנשים מאבדים את מיטבי מהם. כי אתה לא... גם אנשים שבוחרים במגזריות. הם בוחרים ולא מדעת. ואז הלכתי לדתיים לאומיים, אמרתי, טוב, זה מגזר מקרב, ומשרתים, ותורמים למדינה. וכולי, גם שם אתה רואה את המגזריות רק לפי כללים אחרים, אם אתה היית בצבא, ואם אתה עם כיפה סרוגה, ואם אתה ככה וככה, ואם לא אז לא, ואם יש לך סגנון דיבור כזה אז לא, אם אתה סגנון אמיתי לא, אם אתה לא הולך לפי איזה גינונים מסוימים שהם לא קשורים לעיקר הדין ולא קשורים לזה או לשם, לא, אתה רוב המקומות תהיה מחוק. אני אומר למעט, אנשים יוצאים מהכלל, אתה בא לאנשים לא להם, מה זה המגזריות הזאת? אתה רוצה להיות בזרם, בדרך, תהיה בה. אבל מה הקטע כאילו אם לא, ההוא לא מהקבוצה שלי, אני לא אתחבר אליו. אני לא מדבר על חיבור בכוס מים, תמי 4 שתיתן לו. מדבר על חיבור אמיתי, שגם אתה תסיל לו את הבת שלך, אתה תיתן לו, אתה היית מכיר לו את אחותך, למה? כי כאילו לא בקטע שמגיע לו. איך אמר כאן בסבוע, אם הייתי יודע שהוא יודע אפילו פרק אחד, הייתי מקבל את זה. אז לחשוב, אנשים צריכים לחשוב בהיגיון, לא שעכשיו אני מחפש את הכי צדיק, מי בן אדם טוב, שופטים בן אדם לא לפי ים דברים, רק לא לפי משהו. או איך אתה לבוש, במה אתה עובד, ואיפה היית, ומה הרקוד שלך, ובאים לך אנשים עם ראיית עולם צרה, כל מיני שדכנים או רבנים.